עכשיו, לגבי השם של הספר להיות אלוהים, יש אנשים שבאים בתלונה אומרים, אלוהים יש רק אחד. אל תגיד להיות אלוהים, אלוהים יש רק אחד. עכשיו, אני בעיקרון מסכים עם כולם. קודם כל, מי אמר שאלוהים יש רק אחד? אבל נניח שיש רק אחד. אני מתווכח. אמר, אתה רוצה רק אחד, מקובל. למרות שאצל אלוהים יש מקום לכולם. איך רבי נחמן מספר? רבי נחמן אומר, המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. כי בדרך כלל מלך, אחרי שהוא מת, הוא אומר לבן שלו, תהיה מלך. אבל אלוהים, הוא, אין לו בעיה שגם אתה תהיה אלוהים. הוא לא מתראה לו, כי לא יש מספיק מקום לכולם. מה תדאג? אלוהים יכול להרקם את זה שיש שלושה. שיהיה צורך על זה. מה שאתה רוצה, זה לא... אבל בוא נניח שיש רק אלוהים אחד. אז מישהו אמר לי, יש רק אלוהים אחד, למה אתה אומר להיות אלוהים? אז התשובה היא פשוטה. מה שאמרתי לאותו אחד שדיברתי, אתה אמרתי לו, אם היית חושב שיש רק אלוהים אחד, אז ממילא זה אומר שאתה לא קיים, ואז אתה אלוהים. כאילו, כי מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, אלוהים יש רק אחד, אבל גם אני קיים. זה שוב. הבנו. כאילו, אלוהים עושה את הכל, אבל יש גם דברים שאני עושה. זה לא רק אחד. אני אומר שיש, שאלוהים יש רק אחד. אני אומר שיש רק אישות אחת. שיש רק כוח אחד שעושה את הכל. היחיד שאומר. ואם יש רק כוח אחד שעושה את הכל, אז מי אתה? אלוהים. אתה אומר, לא, אני לא אלוהים. אז יש שניים. אם היית חושב באמת שיש רק אחד, אז היית, אז גם אתה אלוהים. עכשיו, כל המהות של הספר זה לגלות לך שאלוהים יש רק אחד. שתבין שאין שני כוחות. זה לא גם, יש דברים שאלוהים עושה ויש דברים שאתה עושה. יש מקומות שאלוהים נמצא ויש מקומות שאתה נמצא. לא, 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 לא. אלוהים יש רק אחד, אבל אין עוד יותר מהאחד הזה. ואתה אומר, יש רק אלוהים, אבל יש עוד דברים. לא, לא. אלוהים יש רק אחד ואין עוד מלבדו. יש רק אלוהים אחד. ואז ממילא, אם יש רק אלוהים אחד, אז כל מה שקיים זה אלוהים. אז זה בדיוק שכל. זה כמו הבחירה החופשית, שמצד אחד הרבה אנשים אומרים, לא, אני בוחר, אני מרגיש שאני בוחר, אני בוחר, בוחר, פתאום קורא לו משהו, לא, זה לא אני. אתם רוצים, אנחנו עכשיו נקרא את אחד הפרקים הכי מעניינים על נושא הבחירה החופשית. זה הזיגזוג. אה? זה הזיגזוג.